קרדו, ניקומנוס, מבני ציבור. אנחנו עומדים... רגע, איפה אשתי? מה יש שם עבר? אני רוצה להודיע לגבי של רפק ילנו, ונתפלל פה מנחה לפי הרעיון של... רגע, אני רוצה... כן, אנחנו נתפלל פה. רגע. כן, בשביל הרגשה הטובה, קרדו, דקומנוס, רחוב המייסדים משמאלן, משמאל וימין, כן, הרחוב הראשון, כן, אנחנו באנו קצת מאחור, וזה הקרדו בעצם, זה הרחוב הראשי, זה רחוב רוטשילד כאמור. ופה, רגע, לא. פה המבנה, היו פה שני, בעצם כמה מבנים במקור, מקור. קודם כל, בית הפקידות. זה היה בית הפקידות, בנו את זה לבית הפקידות, בית הפקידות. פה ישבו הפקידים, יש פה מבנה שתי קומות וגם חצי מרתף. מה זה חצי מרתף? זאת אומרת, מתחת לחצי מהבניין. בייסמנט. מי שיכול לנחש למה הוא שימש ברבות השנים והימים? יקב. לא, אתה ניקח, לא. סליק? אתה מתקרב, אבל לא. מה? זה היה בית של מישהו שהיה ניצול שואה. לא, זה לא פה. אתם הרחקתם לכת, אבל זה שימש קלבוש בזמן הטורקים. קלבוש בזמן הטורקים, פה למטה. ובכן, זה בית הפקידות הברון. ממולו, זה כמובן בניין מרכזי, אתם מבינים? כולם עלו לרגל לפה. ממולו, המבנה המרכזי הראשון במעלה, מה הוא? בית הכנסת, נכון מאוד. הוא עמד ממול, בדיוק במקום של המבנה הזה, עמד פה בית הכנסת, מבנה מפואר, שלוש קומות, למטה קומת קרקע בית ספר, קומה ראשונה בית הכנסת, קומה שנייה, עזרת נשים. יפה מאוד. למה חשבו כבר שאנשים יש להם יותר כושר? לא יודע. אבל זה עכשיו, ככה זה עבד. זה מה שעבד. אתם תראו בבית הכנסת אצלנו המחודש, שבוויכוח הזה אנשים ניצחו, והם ירדו למטה. לקחו לנו חלק מהאולם, במקום שכמו שנבנה, שאנשים יעלו למעלה. גם עשו עבודה קשה, עלו למעלה, וגם לא ראו כלום. עכשיו נגמר הסיפור. אז היו צעירות, עכשיו הזדקנו. לא, זה גם אתה צודק. בקיצור, לא יכולת להתאונן, אז אתם תראו את זה. זה יצא יפה מאוד. אז פה שלוש קומות, מבנה רציני מאוד. אני קורא בספר הזה שב-1917, בקומה השלישית, בעזרת הנשים, הם ראו את הקרבות בגבעות מרר. בגבעות מרר, את הקרבות בין הבריטים לעות'מאנים שהיו בנסיגה. ואחרי זה יש תיאור ארוך ומעניין מאוד, שהתחילה נסיגה של הטורקים, היו מרופטים, מאוד מרופטים, רעבים נורא, חלקם פצועים, ועברו דרך המושבה. דרך המושבה, המקומים לא ידעו איך לטפל בהם, כי לא ידעו האם לטפל או לא לטפל, פחדו. כן, בדיוק, לא ידעו מי ינצח, כן? אז עזרו להם, נתנו להם לשתות, נתנו להם קצת לאכול וכו', והם המשיכו, כי הם ידעו שמאחוריהם יש מישהו, ואכן תוך כמה שעות הגיעו הבריטים, ואז גם טיפלו בבריטים, אבל יותר בשמחה. כך התחילה בעצם התקופה הבריטית במזכרת בתיה. אז זה הבניין, מהקומה השלישית רואים את מרר. קשה לי להעיד על כך כיוון שאין קומה שלישית. מה קרה לבית? מרר, פה. הבניין הזה, היו פה רעידות אדמה וכו', ואתם מבינים ש... בוא נגיד ככה, השלד לא היה מי יודע מה, כן? לא היה מי יודע מה. לא שהבית כנסת החדש שנבנה השלד 10, לא. עובדה שכל 20 שנה חייבים לעשות שיפוץ רציני מאוד, אבל זה היה הרבה יותר גרוע. בניין שלוש קומות, ונאלצו לנטוש אותו. והברון היה פה בביקור, ראה את מצבו של הבניין. כן, נכון. ולכן בנו את הבית נטשו, ובנו את הבית נסתאו, וחבר'ה, אנחנו הולכים לפה למנחה. זוכרים, אמרנו, רחוב ראשי, מבנה ציבור, בית הפקידות, שם. שברבות
עשרות השנים זה יהיה המועצה המקומית וכולי, עד שיבנו בניין מועצה חדש יותר בכיוון ההוא. אבל זה היה בית הפקידות, אני מדבר תקופת הברון, מולו היה בית הכנסת, שלוש קומות, ומשני הצדדים, ארבע בניינים, ארבע קזרמות. ארבע קזרמות, אני לא לוקח אתכם כי אנחנו כבר שם. זה אחד, זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, וזה ארבע. עם הפעמון. מה זה? הפעמון קצת בקצה, נכון? יש פה פעמון, לא הלכנו לשם, אבל יש פה פעמון שהפעמון הזה השתמשו בו כדי לגייס את האנשים, להודיע על הלוויות, להודיע על כל מיני דברים מיוחדים, זה הפעמון. עכשיו, קזרמה זה באמת, סליחה? קזרמה זה קסרטין צבאי. זה קסרטין, זה פשוט העתקה של הדבר הזה, זה מבנה שתי קומות, זה שימש למגורי חיילים באירופה, באירופה, אצל הצרפתים, אצל כל הצבאות. קסרטין יש בכל מיני שפות, בכל מיני שפות קוראים לזה, מבטאים את זה אחרת, אבל זה אותו דבר בדיוק. פה קזרמות. פה שימש למטה, קומה תחתונה לבעלי חיים, וקומה שנייה, המשפחות גרו. לא חיילים ולא שום דבר, אוקיי? אלה היו המשפחות הראשונות, ומעבר לזה היו אוהלים, ולאט לאט יצאו לבנות בתים, והבתים לאט לאט התרחקו עם השטחים. אז אלה ארבעת הקזרמות. אנחנו, בגלל שינוי מסוים בתוכנית, אנחנו עכשיו הולכים לבית הכנסת, אחרי בית הכנסת, אחרי תפילת ערבית, אנחנו מספרים קצת על בית הכנסת, אחרי זה אנחנו הולכים למוזיאון מוליבר, נראה שם איזושהי מצגת נחמדה, כדי שתיכנסו לאווירה של מוליבר, ואחרי זה נבוא לפה חזרה להיכנס לתוך קזרמה אחת, הקזרמה הזאת, כדי לראות תערוכה של ציורים שנפתחה לפני פחות משבוע. אני מצלצל כרגע לאוצרת, להודיע לה מתי לבוא, כדי שתפלח לו את המקום. אגב, שירותי, הוא כל כך מתפלא שעד עכשיו אף אחד לא שאל. אני מקווה שאני לא צריך לדאוג. אנחנו עוברים את ה-SF16. אני מקווה שלא צריך לדאוג, כן. טוב, רואים, את רוצה בן? זה הדבר היחיד שהוא שוב. אוקיי, טוב, רואים, את רוצה. אז אוקיי, בכל אופן, לשאלה שלא שאלתם, מאחורי בית הכנסת יש שירותים, יש, אני מעריך שזה פתוח, במקרה חירום יש לי את המפתחות שלו, ואחרי זה מי ש... יש גם פה, כשנחזור לפה גם פה, אז אפשר להיות רגועים. אוקיי, יש שאלות? כן. תודה רבה. אנחנו באים לבנסת, כן. תלוי איפה, הנה מה שאתה, תראו איזה פיזור. זה, פה זה שתי משפחות, זה משפחה אחת שחזרה מאוד יפה, והמשפחה השנייה עכשיו מתחילה לשחזר. זה מאוד... ויש תקומות המועצה הדורות של שם כאן, הזו שיהיה משוחזר כלפי חושב. ודאי, ודאי, הנה, את יכולה לראות. אני רואה, בסדר. בוודאי. מי? בטח. אני אקראתי את השמו.
טוב, ברוכים הבאים לבית כנסת המחודש היפהפה של מזכרת בתיה. במילים, יש לא מעט קטלוגים של מבנים עתיקים, היסטוריים, סליחה, לא עתיקים, היסטוריים בארץ ישראל, שהבית כנסת הזה מופיע בדף הראשון, בכריכה. עכשיו יצטרכו להחליף את כל הכריכות האלה, כיוון שהבית כנסת נראה אחרת. מי שזוכר את המקום הזה לפני כן, החופות למעלה היו בצבע... לא. בצבע ירוק. למה ירוק? עוד מעט מישהו יגיד שזה ערבי. לא. במקור, מקור, מקור, עוד מעט נגיד איזה מקור, לא בדיוק מקור, זה היה מנחושת. עם הזמן הנחושת מתחמצנת. ועכשיו, שיפוץ לפני, אתם יודעים שאנשים ותיקים מאוד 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 מאוד, אני אומר את זה ותיקים מאוד, כי גם אני עכשיו ותיק גם בגיל וגם בכמה שנים אני פה, אבל הוותיקים של אז, של מזכרת בתיה, כשעשינו את השיפוץ הקודם לפני 30 שנה, אז באו ועשו דוגמה איך לחסות את החופה למעלה. שתי החופות, אתם ראיתם, יש חופות למעלה. היום הן צבועות בצבע בש כזה. והם היו רגילים שזה צבע ירוק. אבל כשבאו להם לשיפוץ, אז מה שמים? הורים מחדשים מה שהיה, מה היה? נחושת. נחושת, שמו קרובת נחושת. וואו, איזה בלגן היה פה. מה אתם עושים? אתם עושים פה בית מקדש? מה פתאום? בוא זה צריך להיות ירוק. אבל אומרים להם, חבר'ה, סבלנות, תוך שנה, גם זה ירוק. לא, זה היה ירוק, אתם עובדים עליהם. אתם עובדים עלינו, וכו' וכו'. היה בלגן גדול. ועוד הרבה נושאים, היו פה הרבה מאוד ויכוחים. אתם יודעים שיש קהל, אז יש ויכוחים. זה היופי, העסק הזה. יחסית השיפוץ הזה עבר בקלות, למה? כי הוצאנו את כל העסק, הוצאנו. לא הייתה לנו ברירה. לפני 7 שנים סיפרתי לכם, בוקר אחד אנחנו קמים, קיבלנו על הדלת צו סגירה, איזה מהנדס כתב חוות דעת למועצה, לראש המועצה, מבנה מסוכן, היו באמת דקים רציניים מאוד, בעיקר בקיר המזרח, פה, היו דקים רציניים מאוד, ופחדו, זה מסוכן ממש, יותר לא להיכנס. זה קרה ביום חמישי כזה, באותה שבת התפללנו פה בחוץ. זה היה באביב כזה, היה חם, התפללנו פה בחוץ, ואחרי זה עברנו לבית משק הברון, זה סיפרתי לכם, היינו שם. נו, אז מתחילה סאגה. אתם יודעים מה זה סאגה? אני לא בטוח שכולם יודעים מה זה סאגה. מתחיל משהו. סיפור. מה זה? סיפור. מאיפה בא השם, המילה? סאגה. סאגה זה סיפור איסלנדי. באיסלנד הסיפורים שהם מספרים, גם היום, מספרים, זה זקני המקום יושבים ומספרים סיפורים. זה עיסוק, זה סאגה. כך הם קוראים לזה סאגה. אז ימצאו את זה בעולם, אז אומרים סאגה. לא שלושה שבועות, אני אבדוק. תבדוק. אני לא חמוקים, זה כזמן. סאגה, איך זה... איך מתחילים כזה דבר? כמה זה עולה? אז עשו ערכות, התחילו לעשות ערכות, מהנדסים וכו', והגיעו לסכום לא מבוטל של 2.5 מיליון שקל. שתיים, מה זה? 2.5 מיליון שקל. אמר רבותיי, פנינו לראש המועצה, אדון ראש המועצה, תדאג לזה כי... אין, צריך לדאוג לזה, זה מבנה ציבורי, זה מבנה היסטורי, צריך לדאוג לזה. 2.5 מיליון שקל שימור, וזהו, רק תחזוקה של המבנה. לא, השימור, השיפוץ, שנוכל לחזור לזה. זה מה שהעריכו אז, מהנדסים הראשונים. בקיצור, משהו כמו 3 שנים, שום דבר לא זז. כלום. עד שהתחילו להתעורר, אנחנו לא היינו מעורבים זה, אני מתכוון, עמותת בית הכנסת, עמותת המתפללים. אנחנו קיבלנו מקום להתפלל, והתפללנו שם, לא נגענו בזה, כי ברור שאנחנו לא יכולים לעזור. לא יכולים לעזור. וכעבור כל כך הרבה שנים, וכל אחד עובר פה, וכל אחד מכיר את הבית כנסת הזה מרחוק, ואיזה חווה, ואיזה זה, וזה לאומי, סליחה? רוטשילד כבר מזמן לא באזור. יש קרן רוטשילד, הם לא מוכנים לשמוע על זה. הם פעם אחרונה אמרו, נתנו ב-1927, הם לא חושבים שלא פנינו אליהם? לפני 30 שנה פנינו אליהם כדי שיחדשו ספסלים, לקבל תרומות, לחדש ספסלים. שום דבר, הם לא נותנים כלום. בקיצור,
לאט לאט העסק התחיל, באשר אנחנו לא היינו מעורבים בכלל, כעבור כשוב משהו כמו 4 שנים, התחילו לדבר, התחילו לערב, אתם יודעים שיש משרד למורשת במשרד, ליד משרד ראש הממשלה וכו'. בקיצור העסק התחיל לזוז, ומי שקיבל, מינוי לנהל את זה, את השיפוץ, זה רשות שימור אתרים. אני לא רוצה להגיד מילה רעה עליהם, יש לי הרבה, אז אני לא רוצה להגיד מילה. אבל בסופו של דבר הם גלגלו את העסק הזה, וחבר'ה, נקבע. לפני חודש עשו חנוכת בית, המון אורחים, סיסו ושמחו, כמה זה עלה? 5 מיליון. אתה לא רחוק, 6.5. אז זה, זה הערכה קלאסית של הדבר, אבל כמובן היו הפתעות בדרך, כפי שאתם רואים פה, גילו פה הרבה מאוד, ברגע שהתחילו לקלף, הרי שימור אתרים, אחד הדברים הראשונים שהם עושים, עושים קודם כל מחקר, מתחילים לבוא ומקלפים שכבה ועוד שכבה, מומחים, מקווים מי שהזכיר את השם, פרקש, מי הזכיר? אתה הזכיר, תזכיר את השם? ניר. שלך? ניר. ניר הזכיר, פרקש. נכון מאוד, יש כמה מומחים, אחד מהם זה פרקש, הוא נשמע הונגרי, אני חושב שהוא אכן כזה, אבל זה המומחיות שלו, שיחזור דברים שנים, התחילו לקלף, ואז גילו כל מיני דברים, למשל, גילו, מה שאתם רואים פה את הווילון הזה, זה לא המצאה הנוכחית, ככה זה היה. זאת אומרת, התחילו לקלף את זה, וראו שזה מה שהיה מתחת. ומסביב, מה שאתם רואים פה, הכל על בסיס שכבות, שקילפו ומצאו. לפני השיבור הכל היה לבן? מה זה? לפני השיבור כל מיני, תלוי את זה מי היה. למשל, היו תקופות, כשאני הגעתי למזכיר בבדיה, העמודים האלה היו בצבע בז' עם פסים חומים כאלה. המקומיים שהחליטו, הזמינו צבא, והצבא שאל איזה צבע לשים, מה שאתה חושב שמתאים. אז זה מה שהוא חשב, צם, אדום, חום, מה שבא. חבר'ה, עשו עבודה רצינית מאוד, ולכן זה לקח, בסופו של דבר, רק השיפוץ עצמו, משהו קרוב ל5 שנים, הכל חדש, הכל, אבל אותנטי, הכל אחרי מחקרים ומחקרים יסודיים מאוד. כנראה שזה מה שהיו כותרות, זה מה שהם גילו, חוץ מהריהוט, נכון, קטע משוחזר בדיוק למטרה הזאת, זה מה שהם גילו, אתה צודק, זה מה שהם גילו, שם ממול הכחול. ואם ראיתם על העמוד קודם שעמית הצביע, זה גם בחוץ, רואים, את השכבות שמתחת, דבר יפה מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, שחזרו עבודה יפהפייה, עבודת הנגרות. תסתכלו על החלונות, אני הייתי מאוד סקפטי, כי אני זוכר את הנגרות הקודמת שהייתה פה, שאחר כך זרקו, ומה שמו במקום? אלומיניום. ברור. עכשיו הכל זרקו, וזה. עבודת נגרות היא פיפייה, מקצועית מאוד וברמה גבוהה מאוד, זה האחרונות. ארון קודש, ארון קודש הזה בא לפה מהבית כנסת הקודם, שכבר אנחנו מכירים. אתם זוכרים איפה זה? באמצע ה... בדיוק, איפה שהיה מנחה, שם היה, משם זה הגיע לפה, כמו לפני 30 שנה, פירקנו את זה, זאת אומרת, הזמנו נגר, היה נגר, אומן, נגר רוסי, עבד בירושלים, קריית שאול, הייתי בבית מלאכה שלו פעמיים אפילו, כי אז בזמנו הייתי מעורב בשיפוץ של זה, פירק את הארון, והזמנו אצלו בימה חדשה, ובימה זה קדמית חדשה, שם היה בטון, במשך השנים יצקו בטון, בימה, הכל פורק אז, בשיפוץ לפני 30 שנה, והבימה הזאת לא היו מפרקים, אבל נמצאו שיש שם תולעים. תולעים לא טוב, אתם יודעים. ואז הוא שחזר כל זה עבודה ידנית, הכל חריטה ידנית. מי שיודע איך לראות את זה, יכול לראות שזה עבודה ידנית, אחד-אחד הוא עשה במחרטה, ואני ראיתי במו עיניי. את זה עכשיו פירקו והחזירו, כי היה מצב טוב. ספור שם שיפצו. ארון אותו דבר, לא היו צריכים לעשות כלום, מהשיפוץ הקודם הוא עשה עבודה מאוד מאוד טובה. אז נעבור לזה, לא, הארון הזה לא ממש בהתחלה, מי שיצר את זה לפי המקומים, מספרים הנגר בשם לויטה, משהו כזה. עכשיו, אחד מהמשפחות, אתה צודק, אחד מהמשפחות ללויטה, אני לא יודע אם הוא היה מעורב או לא, זה מה שאני שמעתי לגבי המעורבות של הארון הזה.
אם אתם מסתכלים בתוך הארון, ואני הסתכלתי לא פעם, לא פעמיים בזמן הפירוק, בפנים אתה רואה קרשים פשוטים של אורן, עץ אורן, אתה רואה כאילו זה היה פעם בארגזים, ארגזים של נמל, אתם מכירים את הקופסאות, כזה דבר, מהצד שני מבפנים, אבל ציפו את זה, אבל עכשיו לא רואים את זה, אבל שעשו עבודה יפה מאוד, אותו אומן רוסי עשה את, אתם רואים את הדקורציה הירוקה עם הפרחים, את זה הוא חידש הכל, כי היה כולו שבור, אני אומר לפני 30 שנה, וזה נשמר יפה מאוד, וזה הוא גזר חזרה. עוד דבר שאני שמח מאוד לשינוי שלו, אתם רואים למעלה את מגן דוד למעלה. במשך כל השנים שאני פה, חצי מהסוכיות היו שבורות למעלה. וחלק מזה החליפו, אבל לא מצאו את הגוון בדיוק כמו שהיה ב-1927 או 28. אפשר למצוא את אותו גוון? אז זהו, משהו דומה. מה, אדום, זה אדום, זה אותו דבר. אז ראית מרחוק כשיש אור, אתה רואה את דלי. עכשיו, ברוך השם, את כל זה פירקו ושמו הכל חדש, הכל מותאם ומתואם, והעבודה יצאה יפה מאוד. דבר אחרון שרוצה לספר לכם לגבי הבימה הזאת. בבימה המקורית, אגב, מי שמאוד רוצה להיות את הבימה המקורית, גם זאת וגם זאת, יכול למצוא את זה במוזיאון. אנחנו העברנו למוזיאון כדי שהתולעים יוכלו את המוזיאון. אבל הבנו את זה, לשם עשו חיתוי, אתם מבינים, עשו חיתוי. הבימה הזו שימשה תקופות מסוימות כסליק. פה בתוך העץ, ואתם מבינים שלמטה, מתחת, וזה לא היה מרוצף. כי חבל לבזבז ריצוף מתחת. ושם שהשתמשו בזה כסליק. אני חושב ש... כן, נכון מאוד, זה לא היה בעבר, זה רק אחרי השיפוט, זה קורות מתח, אלה. כן, אני שאלתי את עצמי למה זה חייב להיות בצבע שחור, אבל התשובה הכי אינטליגנטית שקיבלתי, שזה ככה זה. אז מה זה אמור להחזיק את הקיר? זה אמור להחזיק את הקיר, יש זה גם רוחבי וגם אורכי, כדי למנוע מהבניין, זה אומר שהיסודות לא משהו. תראה, דבר בירושלים, יש עושים שם להרבה מבנים, אתה רואה? נכון. עושים עם ברגים ומותחים מהצדדים. זהו, מאחר ואין פה, אתם מבינים, אין פה שירותים לבניין, אין כלום, חוץ מה שאתם רואים פה, אין פה אולם, אם רצינו לעשות קידוש, איפה היינו עושים קידושים? בחוץ, ברחוב, אז קיץ חם מאוד, חורף... רגע, במקור... גשם, לא. במקור נשים ישבו שם. במקור נשים, לא רק במקור, גם היום נשים יושבות שם, אבל כנראה שבזמן שתכננו את הבניין, נשים לא כל כך באו, לכן שורה אחת, זהו. יהיה זה עמוק בפנים, אבל ללמוד לא נוח לשבת, כי לא רואים כלום, אין שיפוע, אין שיפוע, זה פלט. ולכן, זה סיפרתי לכם בדרך, שאנשים פה דרשו וקיבלו, אתם רואים ששליש מהבית כנסת היום של נשים. את מה? כן, אז בעקבות זה שלא היה פה שום מקום לקידושים ושירותים וכו', אנחנו פעלנו במשך השנים האלה שהבית הזה היה סגור, והצלחנו להרים מבנה נוסף מאחור, אולם יפה, 200 מטר מרובע, שישמש לקידושים, ללימוד וכו' וכו'. זה בהמשך, ויש רחבה יפה ביניהם, הכל מבנה ציבורי כמובן. כל העירייה של מה? סליחה? כל העירייה של מה? שם אנחנו השתתפנו, שם הייתה תרומה, הקהילה שילבה שם הרבה כסף בבניין ההוא, וגם תרומה פרטית, תרומה פרטית מכובדת. מה שמתפללים בשבת? תראו, בשבת בערך 80% תפוסה פה יש, היו ימים 80% תפוסה בערך, אתם רואים כמה מושבים יש, זה די מלא, זה די מלא, פעם יותר, פעם פחות וכך הלאה, גם נשים יש הרבה בשבת, נכון? אצל נשים זה די מלא. כן, בהחלט זה מלא מאוד. יש הרבה שנעלמו מפה, עכשיו חזרו, כשחזרנו לפה, חזרו לפה. יש כאלה שבית כנסת אצלם זה רק, זה בעיקר המבנה, פחות מה שמסביב. אז הם, יש מבנה, אז באים. קודם נעלמתם, לא יודע איפה אתם מתפללים וזה, אנחנו יהודים מסוג אחר, לא באים. אבל עכשיו חזרו, עכשיו חזרו. חבר'ה, יש עוד שאלות? אתם נשמע חדשות, אתם שומעים חדשות. המבנה הזה הוקם ב-1927. 1927. אז המבנה הוא פורק, ונבנו את המבנה. זכות שלא מעורב. איפה? פה? כן. לא בשיפוץ.
אבל בבנייה, בוודאי. 1927 הוא תרם כסף לבנייה של הבן עזרא. אמרת שהוא העביר לאיקה. הביא לאיקה, אבל הוא לא התנתק לגמרי. לא התנתק. לא, בטיפול השוטף של המושבות הוא התנתק. לא, הוא המשיך לתרום לאיקה, הוא תרם בהחלט כספים, לתחזק. ופה הוא תרם לקהילה כדי לבנות את הבית עזרא הזה. הוא הרגיש מחויבות, ובכל זאת מזכרת בתיה וכך הלאה. היום לא זוכרים את זה, אבל אז זכרו, הוא היה בחיים. בתיה זה איש? הבתיה זו אמא שלו. אמא שלו. יעקב, זה אבא שלו, עדה זו אשתו. עדה. מה זה? שלמה זה הסבא. שלמה זה הסבא, בדיוק ככה. ריצוף קו שלכם שמרפור? הכל מחודש, הכל מהיום. יש מפעל ביפו שעושה את הדברים האלה. דוד, לוסקה. אני לא זוכר את שמו, אבל יש. חבר'ה, אנחנו מכאן עוברים, חוצים את הרחוב. וואלה, כמה אנחנו פה? לא בטוח, עכשיו אני מקווה שכולם יכנסו במבנה, מה? ניכנס פה. איפה הספרן? במה? תביא מחכה. אנחנו עוברים, חוצים את הרחוב, אנחנו עוברים עכשיו למוזיאון בוליבר. שוב, סיפרתי לכם שכל זה, טוב, נדבר על זה שם במקום הזה, אז בואו. אז נקים את המדרשה הזו, מדרשה עובדת, יש פה מורות חיילות ומקום פעיל מאוד, והוא הגה את הרעיון הזה גם. וקיבל מהמועצה הקצאה לרפת הזאת, הוא שיפץ את הרפת הזאת, זו רפת, אחת מרפתות כפי שהראיתי לכם בכל הבתים, כל בית היה רפת. אין חלונות. מה זה? אין חלונות. אתה רואה שיש חלונות קטנים כאלה, קטנים, זה מספיק לפרות. כל פעם נותנים שחטה וחוזרים לתת חלב. בכל אופן, אבל זה מה שקורה מכל הכיוונים. והוא שחזר את זה, שיפס את זה. סליחה? לא, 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 פה לא. זה לא קזרמה. לא קזרמה, זה רק רפת. זה נועד להיות רפת. וכל מה שאתם רואים פה זה הכל, זה הכל פעילות שלו והשקעה שלו וכך הלאה. הוא היה מעורב גם בהבאת העצמות של מוליבר וכו'. בין השאר הוא יצר אז, כשהביאו את העצמות שהנינים שלו דרים בחיים בירושלים, ואז הנינים ראו שיש מי שנמשיך את זכרו, תרמו פעמיים, תרמו לו כל מיני פריטים שהיו במשפחה. אחד מהפריטים שתרמו לו זה את השולחן הזה. את השולחן הזה. השולחן הזה, זה עשה את זה, זה נגר ערבי ממזרח ירושלים, בשנות משהו כמו 20-30, קנה אותו מאותו נגר, קנה אותו האבא, זאת אומרת הנכד של מוליבר, זה, קראו לו יוסף מוליבר, זה אותו יוסף מוליבר, אני לא יודע אם אתם יודעים או שמעתם את זה וכולי, אבל הוא כמובן היה אמור להיות אורח כבוד בוועידה הראשונה, בקונגרס הראשון, ב-1897, כן, הראשון, והוא חלה, הוא כבר היה מאוד חולני אז, מוליבר, מאוד חולני, אבל היה איש חשוב מאוד, הרצל מאוד מאוד רצה שהוא יבוא, והוא שלח את נכדו, יוסף, שאנחנו מדברים עליו, והוא, יוסף, הוא הקריא את הנאום שהאבא, הסבא כתב, מאוד, נאום מאוד מרגש וכך הלאה. להרצל היה מאוד חשוב שהאיש הזה יהיה שם, בגלל שהוא רצה דמות רבנית, ולא היו לו הרבה כאלה, כידוע לכם. ואכן הוא דיבר וכו'. אותו יוסף לאחר מכן, אז הוא היה מאוד צעיר, הוא עלה לארץ, ופה הוא מאוד הצליח וכו', עשה עסקים, הוא היה עורך דין נדמה לי, ומאוד הצליח, משרד שלו היה בירושלים, והוא קנה את השולחן הזה מאותו נגר. הנגר הזה ייצר שני שולחנות כאלה, השני נמצא בבית המלוכה בירדן. אותו שולחן. אז זה שולחן, זה תרומה של, שהגיע מהנינים. עוד דבר שהגיע מאותו נין, גמרה של הרב מוליבר. אתם רואים פה את הגמרות בחלון, באקווריום הזה? אלה גמרות של הרב מוליבר שעברו מאב לנכד, מהנכד לנין, והנין תרם את זה לכאן. הנין תרם את זה. אז זה בקטע הזה של מוליבר. מה שאנחנו נראה עכשיו זה בעצם את הסיפור של מוליבר, נראה מצגת. ואחרי המצגת, אם יש שאלות, כמובן אני אשמח לדבר, ואם לא,
אנחנו מכאן הולכים לתערוכה הזאת שהבטחתי לכם, בעצם הולכים לבקר בקזרמה, באחת הקזרמות היחידות שהפך לנכס ציבורי. כל הקזרמות, סיפרתי לכם מה קיים הקזרמות, שהם נמכרו, ב-1920 נמכרו לאנשים, אנשים קנו אותם, אנשים גרים, לדירות, כמובן מפוצל, דירות למטה, למעלה, מבורה. קזרמת לוין נשארה נטושה, היא בהתחלה הייתה רכוש של משפחת לוין, אבל לא גרו באף אחד. ברבות השנים המשפחה מכרה את זה למועצה המקומית, והמועצה המקומית הפכה את זה לשטח ציבורי, והיום עושים שם. זה מקום לא סופר דופר מתוחזק, אבל מעט לעט עושים שם תערוכות וכך. ממש רואים את העלייה מהקומה הראשונה לשנייה במקום. כן, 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 כמו שגרו לפני 100 שנה או משהו כזה. אני חושב שכן. אוקיי? עוד שאלות יש? אם לא, אני מחבים את האור קצת. תהיו במזכרת בתיה ואתם תלכו הביתה, ומישהו ישאל אתכם איפה הייתם במזכרת בתיה. דיברו איתכם על השמיטה, אתם תגידו לא, מי היה המדיר שלכם? פשוט הכסף חזרה. אז זהו. סליחה? מדונה. לא שומעים? לא, אנחנו שומעים. אתם צריך? שומעים. שומעים, בסדר גמור. שמיטה זה היה אישו רציני מאוד. ומה שמפתיד בכל הסיפור, שעד הסיפור הזה, עד השמיטה הזאת, שהייתה הראשונה שהמושבות על הקרקע, אף אחד לא העלה את זה. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-1889. זה התעורר לראשונה, ובעיקר למה זה התעורר? כי המקומיים הם היו מאוד דתיים. מאוד דתיים, מאוד דתיים. עכשיו, כמה שהם השלטו, כל העבודה נותנתה על ידי הפקידים פה, הם ניהלו אותם, וכך הלאה. לא ידעו כבר מה לעשות איתם, והם פנו לרבנים. עכשיו, כל הסיפור, למה התחיל הוויכוח הגדול? הוויכוח התחיל כיוון שלא כל הרבנים חשבו אותו דבר. הפקידים רצו עבודה כרגיל? הפקידים רצו כמובן לאבד את הקרקע. עכשיו רוטשילד פנה, למי הוא פנה דבר ראשון? למי הוא פנה? לרב מוליבר. הרב מוליבר, אתה הבאת, אתה הצעת, אתה זה, בבקשה תוציא פסק הלכה, אלה אנשים שאתה הבאת, ותוציא פסק הלכה, מה עושים? שיבואו. אני לא ייתכן שישבו לקרקע, אני משלם כמו פרייר את ההוצאות, והם לא עובדים, לא עושים כלום וכולי וכולי. אבל איך הם החליטו על שנת השמיטה? כי הם עלו לקרקע ב-92. שאלה מצוינת, את שואלת, לא ניכנס לכל הפולמוס. אחת מהשאלות, בכלל עד היום גם, כן? איך הספירה מתנהלת? ממתי הספירה מתנהלת? עד כמה זה מדויק? אין לזה אסמכתאות. אבל נניח לזה, שוב, את צודקת, זו שאלה מאוד קשה, ועל זה גם לא מעט רבנים נתפחתים בכלל על העצם הצורך של השמיטה. על כל פנים הרבנים נחלקו ביניהם, הרבנים האירופאים בגדול גדול גדול מצאו כל מיני היתרים. אני רוצה להקריא לכם על מה הייתה התגובה של הרב מוליבר. לאחר ליבון הלכתי ועיון רב בסוגיה זו, חתם הרב שמואל מוליבר יחד עם עוד שניים מגדולי ישראל, יש את השמות, על היתר למכירת הקרקע לזמן מוגבל לנוכרים. פתרון קלאסי, יהודי, ישראלות, פציף, איקס. מכירת חומר. אל תגידו, מוטי אמר אחר כך, בעצם אתם יכולים. זה לא הרב קוק. על מה לעשות, גם הרב קוק. הרב קוק הקדים אותו. כן, אבל לא משנה, באוהל, נכון? אתה צודק. לא, הוא לא הקדים אותו. מה פתאום? מה פתאום? הרב קוק אחר כך היה. אז גם לבוא הראשון ש... כן, בהחלט. על היתר למכירת קרקע לזמן מוגבל לנוכרים, וזאת בהוראת שעה במגמה להפקיע את פירות הארץ מקדושתם ולאפשר את עיבודם של האדמות. להיתר זה הצטרף גם רבן של כל בני הגולה הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור זצ"ל, רבה של קובנה. זאת אומרת הרבנים האירופאים וכולי, גדולי תורה. מלעומתם יצאו רבני ירושלים, ארץ הקודש, ובראשם הגאונים רבי יהודה לייב דיסקין זצ"ל ורבי שמואל סלנט זצ"ל, בקריאה שלא לנגוע
במצוות השליטה ולקיימה בכל פרטיה ודקדוקיה. הם היישוב הישן, לא? ברור, הם היישוב הישן, הם ממילא לא עבדו אף פעם, והם לא, הם היו תלויים ממילא לכסף שהם שנוררו מכל העולם, מהיהודים בעולם. אז מה, כן מעבדים, לא מעבדים. זאת אומרת, המציאות הייתה שונה לחלוטין. היישובים האלה אז התחילו לקום, זה עלייה ראשונה. זה היה מן המושבות הראשונים. רוב המושבות אז, בשנים האלה, התחילו לקום. בכלל השאלה הזאת עוד לא הייתה על הפרק. והם היו חדשנים, הרב מוני ורולה, מצאו פתרון, הירושלמים התנגדו. הדתיים והתושבים של מזכרת בתיה, הם שמעו לכל הירושלמים. והצהירו שהם עושים שמיטה לפי ההוראות של הרבנים בירושלים. כתוצאה מזה התחיל לימוד קשה מאוד עם הפקידים, מאבקים קשים מאוד, עד כדי כך שבאלימות לקחו להם את הבהמות, ניסו לקחת את הבהמות, היו מכות, היו התנגדויות, הזמינו לפה את המשטרה הטורקית, עצרו גברים, הנשים הלכו, הנשים שנשארו פה, הלכו לתת מכות לפקידים, פקידי הברון, כן? היה בלגן רציני מאוד. היתרון של הדבר הזה, שמה? שזה נמשך שנה. עד הפעם הבאה, אז עד אז או שהפריץ יעמוד או שהכלב יעמוד. כן, אכן זה מה שקרה. אכן זה מה שקרה, היה שקט עד הפעם הבאה. אתם חושבים שהארץ שקטה אחרי זה? לא. אבל הברון הפסיק את התמיכה שלו. הברון כעס נורא, הכעס נורא. כל מה שסיפרתי לכם עם המאבק שלו מול, מול, מול בוליבר ונכתב הכאוס, אם הגעתם 200, מצא לו את כל מה שהיה לו בלב ובבטן, מצא וזרק לו בקום. בקיצור, זה היה סיפור מאוד מאוד קשה, לתושבים היה סיפור קשה, אבל הם עמדו במרים. אז זה המאבק הגדול בקטע הזה, את המאבק השני כבר סיפרתי לכם עם הנושא של החקלאות, לעשות מטעים וכולי וכולי. שני מאבקים מאוד קשים שנמשכו שנים. זה נמשך שנה עוצמתית, נרגע. עוד פעם שנה עוצמתית, וכולי וכולי פעם. אז זה הייתי חייב, ועכשיו אתם תוכלו להגיד שמוטי סיפר לנו. עכשיו, בגדול גדול גדול, אני חושב שסרקנו את האווירה, את מה שהיה במזכרת בתיה, איך היישוב הזה קם וכולי. את ההיסטוריה בתקופה הזאת. היום אנחנו מדברים כמו שמדברים הרבה מאוד דברים, נוסטלגי וחוויות וסרטונים וכל זה. אבל החיים היו מאוד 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 קשים. מאוד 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 קשים. אם יש שאלות משהו... מה אנחנו רואים? זה משתתפים בקונגרס, קונגרס זה הישיבה, בית ספר שם, פה לא נדלקו נרות, פה נדלקו ופה נדלקו, כשהוא דיבר על מישהו אז נדלקו אורות, משהו כזה. היו פה שלושה יהודים שנשמעו לרבנים ירושלים, כאשר הרב מוניבר הוא לכאורה האיש הרוחני שלהם. זה נכון, אבל היתרון הגדול, קודם כל, שאין קשר יומי. אין קשר יומי. מוניבר היה בין הפטיש לסדן, אין ספק. היה מצבו, בקטע הזה היה באמת קשה. היה באמת קשה. אבל גם הוא ידע את מה שאנחנו יודעים היום, שזה נמשך שנה, וזה רק נרגע עד כל הפעם הבאה. וחוץ מזה הוא הלך לעולמו ב-1898, שנה אחרי הקונגרס. זהו. חבר'ה, יש עוד שאלות? אם אין שאלות, אז התחנתנו האחרונה, הגברת כבר מחכה, מי זה עמי? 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 אתה צלצלת לזה? עמי? אתה צלצלת לליאת? בסדר. ליאת מחכה שעה, אני סיכמתי את השנים, צלצל לדעת שאנחנו מסיימים פה, אבל בסדר. לא, אני התקשרתי להם של משהו אחר. משהו אחר, כן, כן, היא אמרה לי, אתם באים, אנחנו בדרך, בסדר. אבל היא מחכה לנו, אנחנו עכשיו הולכים אליה. אנחנו עכשיו קמים מפה, אני מבקש את הכיסאות רק לאסוף ולהחזיר לאותו מקום, ואנחנו הולכים מפה לקזרמה. כל אחד עם הכיסא להחזיר למקום.
שהיא האוצרת של מזכרת בית. מה זה אומר? היא תסביר לכם. בכל אופן, אתם רואים פה? כן, כן, כן. שאלה רק קודם, היה את הקשר בין הרב מואלי והרב קוק? הם הגיעו ביניהם? היה מוכר ביניהם? או שלא תכתבים? היה, אבל הוא הגיע, הרב קוק הרי... הייתה תכתובת ביניהם. הייתה תכתובת, בוודאי, בוודאי. הרב קוק פעל אחריו. כן, אבל הוא הכיר אותו. כן, בוודאי. הוא הכיר והוא התייחס לכתבים שלו, בוודאי. גם הרעיון שלהם, של הקירוב בין ה... אתם רואים פה, זה אותנטי לגמרי, מבחינת הקורות, מבחינת הצורה, זה אותנטי לגמרי. ראיתם שם מדרגות, את החצר האחורית וכולי ראיתם. ואליאת, בבקשה, מילים על ה... לא, גרו, אחר כך גרו. גם אני מאוד שמחה לראות קבוצה של עמיתים, גם אני שייבת את הקבוצה הזאת. קטעתי שבאים לבקר אני מניחה שאם אתם בסיור הזה משש בערב, אז עשיתם באמת סיור עומק במושבה שלנו. אז למדתם אותה, ואני יכולה לומר שלאחר שאני חיה פה 60 שנה, אני עדיין לומדת כל פעם דברים חדשים, והאמת שאם לא הייתי עצלנית הייתי מצטרפת לסיור של מוטי, כי כן מעניין אותי לשמוע עוד מדריכים. אבל ויתרתי ואני שמחה לפגוש אתכם כאן. אז, אני ליאת כהן ואני האוצרת של המוזיאון. מוטי אמר שאני האוצרת של המושבה, וזה קצת נכון, כי אני משתלטת על כל מקום ששם אני יכולה להעמיד את הארוחה. לפני שש שנים אחרי שיצאתי לגמלאות, הגעתי לראש המועצה במקרה את השיחה האישית, והוא שאל אותי מה אני עושה בפנסיה. אז אמרתי לו שלמדתי אוצרות, אמר לי, אותך אני צריך. אני צריך אוצרת למוזיאון. אמרתי לו, תשמע, אבל כל מה שאני יודעת על מזכרת בתיה זה הילדות שלי, זה הבגרות שלי, זה החיים שלי, זה החזרה למושבה אחרי שהיו לי ילדים והחלטתי שרק פה אני מגדלת את הילדים שלי. אז הוא אמר לי, אוקיי. אמרתי לו, אז יש לי תנאי, בתנאי שאתה נותן לי מקום, שזה משהו שחסר במזכרת בתיה, שאני יכולה לעשות שם תערוכות של אומנות ישראלית עכשווית, שזה תחום ההתמחות שלי. הוא אמר לי, אוקיי, קחי את המבנה הזה. וכשהוא אמר, קחי את המבנה הזה, הוא הכניס אותי לתוך מחסן. כי כל מה שלא היו צריכים במוזיאון, זרקו במקום הזה. פיניתי אותו כמו שאתם יכולים לראות נכון להיום, והיום זה משמש אותנו אומני מזכרת בתיה, ויש לנו מעל כ-60 כאלה. שביקרתי בית בית, אומן אומן, וחשפתי את אומנותם. חלקם מאוד שמחו להציג פה, חלקם היו צנועים וסרבו, ואם אני מצאתי לנכון שהם ראויים, הבאתי אותם. עד היום היו כאן עשרות תערוכות בחמש שנים שאני כאן, וחלק מהתערוכות גם במתנס שלנו, ואני עושה כאן תערוכות. עכשיו, הדבר הראשון שעשיתם, נכנסתם לתוך מבנה, והשאלה שלי אם שאלתם את עצמכם מה זה, או שסיפרו לכם. סיפרו לכם. לספר? אוקיי. אז מה שבטח מוטי סיפר לכם, שב-1882, כשהרב מואליבר וכל חובבי ציון החליטו שכאן הם רוצים להביא יהודים שיגורו בארץ ישראל, ואחר כך הוא היה המתדיין עם רוטשילד ידידנו, שבשנת השמיטה עשה לנו קצת צרות, ואת זה בטח מוטי סיפר. אז הוא הביא לכאן 11 יהודים מפבלובקה, והוא בחר אותם בצורה מאוד מעניינת. הוא סיפר לכם איך? לא סיפר לכם? לא סיפר איך. אז הוא לחץ להם את היד, וכשהוא בדק אם יש להם יבלות בידיים. יבלות בידיים, אנשים שעובדים עובדי אדמה, והם באמת היו חקלאים בפבלובקה. ולכן הביאו אותם לארץ. הביאו 11 מסיבה אחת. כן, זה המזכיר. אחד ידע לכתוב. אחד היה חס וחלילה חולה, עדיין יש מניין. הם היו אנשים... זה לא משהו מזכיר.
לא, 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 זה הסיפור הרשמי, הסיפור הכיסוי שלהם היה מזכיר. אל תדאגי על סיפורים, כי יש שם הכיסוי. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם משהו על היסטוריה, מה זה היסטוריה? היסטואר, זאת אומרת מספרים סיפורים. אז גם אני מספרת סיפורים. חלק מהסיפורים שמעתי, חלק מהסיפורים קראתי, וחלק מהסיפורים אני יודעת כי גדלתי כאן. אני לא ממציאה, אני לא כל כך טובה בזה. אז כשהגיעו לכאן 11 החבר'ה האלה על חשבונו של הברון, ישר לקחו אותם למקווה ישראל. שנה שלמה הם למדו שם חקלאות ארץ ישראלית, כי הייתה התלבטות איזה אדמה לרכוש עבורם כדי שהיא תתאים לאדמה שהם הכירו בפבלובקה. היה צורך להחליט מה יהיה כאן בכלל. אז עכשיו זה לא סיפור, אתה מקליט אותי? כן, בסדר. היית צריך להגיד לי קודם, הייתי... מואל ידע, מואל ידע. אוקיי, עכשיו, תראה, התחלתי להזיע עכשיו. עכשיו, כשהייתה שאלה, כמה זמן יש לי? 4 דקות. תתרכזי בעומד. 4 דקות? ב4 דקות אני לא הייתי פותחת את הדלת לצאת לפה, אדוני. עוד 36. 40. באמת תתרכזי בעומד. להתרכז באמנות, אוקיי. אז אני אגמור את הסיפור. איך לבחור את הקרקעות או מה... אוקיי, איך, מה ואיזה צמחים לנטוע, מה לנטוע פה בכלל. אבל מוטי, את זה אני חייבת לספר. כי יש לנו... לא נשאל אותו? לא, אני שואלת אותו, הוא הבוס. אנחנו עובדים היסטוריה, הוא עובד פחות. אוקיי. אתם הייתם, אם באתם פה אור יום בעצם, ראיתם, יש לנו את רחוב רוטשילד שהוא מלא עצים, פרי אדר, תותים, ויש לי פה בחצר עץ תות מהמם, והשנה גיליתי שאפשר למלא עלי תות כמו עלי גפן, וזה מאוד בריא. אז כשאני יוצאת מפה, אני כותפת עלי תות, הולכת הביתה, עושה ממולאים. אוקיי, מוטי לא מרשה לי יותר לספר סיפורים. אז אני אספר על... עוד עלולים לגלות שאני סיפרתי משהו הפוך, לא כדאי. זה בסדר גמור, אנחנו יכולים לספר דברים משלימים. אני צוחק, אבל באמת אומנות פעם. היום הסברתי לנכדה שלי את ההבדל בין כיבוש ל... שחרור. כן. זה בסדר שיהיו לנו דעות שונות, ויש לנו כאלה ואנחנו אוהבים אחד את השני. שאלו את מוטי. כמו שהרב מוליבר עשה. אוקיי. את יודעת מה? זה ממש מתקיים במושבה הזאת, באמת. יש עוד מישהו שרוצה כיסאות? סליחה שאני עם הגב אליכם. טוב, 4 דקות מוטי לא מרשה כיסאות. תעמדו. אוקיי, הוא מבקש שאני אדבר על התערוכה. אז כמו שאמרתי, הקזרמה הזאת הייתה סוג של מחסן. פינינו הכל למעט חפצים שהיו אותנטיים, שנלקחו מבתי התושבים כאן. אני מדברת על דלתות ועל תריסים, וראיתם חלקם כאן בתוך התערוכה, ואני משתמשת בזה כדי להציג עבודות אומנות ולתערוכה. אוקיי, אז לפני שבוע ביום חמישי בערב פתחנו תערוכה שאתם רואים, צופים בה כרגע, זאת התערוכה של רטרוספקטיבה של תמר פרידמן. תמר היא חברה שלי, ואז הבת שלה התקשרה אליי וביקשה שאני אצור את התערוכה שלה. כמובן שנעניתי בחיוב, הכל נשמר בסוד מתמר עד שהגיע הרגע שהילדים שלה ידעו שאוי להם אם הם לא ישתפו אותה, כי היא צריכה להיות בשליטה. ובחרנו את העבודות האלה, זה חלק מהציורים של תמר. תמר יצאה לגמלאות אחרי שעסקה בהוראת המקרא הרבה שנים, והתחילה לצייר. יש לה ציורים בעלי אופי של נופים, בעיקר של המושבה שלנו, אתם תוכלו לראות אותם באזור הזה, חלק מהנופים של המושבה, חלק מאחוריי, זה בעלה, זל. השכן שלי, שכן שלנו, בצמוד, בדו משפחתי, פרופסור מנחם פרידמן, מומחה מספר אחד לעדה החרדית, ספציפית התמחה בחב"ד. הוציא ספר מאוד רציני בנושא. היום כל הספרייה שלו נתרמה לספרייה הלאומית. אוקיי, אז תמר ציירה, התחילה בלצייר בעיקר נופים, לאחר היא עברה לצייר בני משפחה, היא ציירה את ההורים שלה,
היא ציירה את אבא שלה על הטרקטור, את יושבת עליו. לידו. לא, זהו, זאת הייתה הסתמנות גם להרים אותך, כי אנחנו לא יושבים כאן, כי הכל מתפרק. אז היא ציירה למשל סדרה מעניינת של הבריאה, מציירת המון השתקפויות, ואז היא עברה לצייר נגנים. בכלי נגינה שונים, אתם יכולים לראות מאחורי מוטי סדרה של ציורי נגנים. בחדר השני, שאנחנו אחר כך כל אחד ייכנס בזמנו, היא עברה לסדרה חדשה של ציורי נשים. היא מציירת בעיקר את העמידה שלהן, את התנועה שלהן, ואת חוויות החיים שלהן. בכל אחד מהציורים אתם תוכלו לראות אישה כפופה, אישה זקופה, אישה שמדברת עם חברה, או אישה שמנותקת מחברה. זאת אומרת, את כל מה שהיא חוותה או יודעת על נשים ונשיות, העבירה לציור. פה זה הבריאה לפי ימין? נכון. זאת סדרת הבריאה. אוקיי. אתה מספר לנו קצת, אני לא מבין אם בלי הסבר. בני ישראל תבדו ככה מתויח כדי שיראה אותנטי יותר. עכשיו ככה, מצבה של הקזרמה הוא כזה, איפה עמי? שיספר למי שצריך. שימור אתרים היחיד שיכול להיכנס לכאן ולעשות שיפוץ. לנו אסור לגעת, אסור לי, לכן גם אסור לי לשבת על החלון, איפה שהגברת יושבה. זאת אומרת, אסור לי לגעת במקום. עכשיו, אם אתם מסתכלים למעלה על התקרה, אתם רואים קורה אמצעית שהיא מ-1883, והיא מחוזקת על ידי שתי קורות. זה רק שימור אתרים יכול לעשות כזאת רסטורציה. לנו אסור לגעת במבנה בשום צורה, לא פנימי ולא חיצוני. הקירות פה זה מבוץ, ממה זה עשוי? אם אתה רוצה לדעת בדיוק איך זה עשוי, יש לך שחזור של קיר. הייתי אבל עם קטנות כאלה. נכון, זה אבנים, גושי בוץ, שביניהם הם שמו קרשים. אתם יכולים לראות שם שחזור של איך בנו. כן, יש שם. כן. טוב, שאלות. הפרופסור היה בעלך? סליחה? הוא היה בעלך? לא, בעלך של תמר. אני ליאת, תמר היא הציירת. איפה הציורים שלה? איפה הוא עשה את הציורים שלה? בבית. בבית. אבל יש לה תמיד ציורים בבנת, במוזיאון. תראו, למשל אנחנו הוצאנו השנה את אגדת התקומה של מזכרת בתיה. אנחנו הוצאנו השנה את אגדת התקומה של מזכרת בתיה, ולא בכדי הציור של תמר מופיע על הכריכה, וגם בפנים יש ציורים שלה. כן, כולם עוד. טוב, שאלה האחרונה, מה מתקיים בקומה השנייה? בקומה השנייה גם כן, אם יש לי מספיק דברים אני שמה למעלה. אם יש מבקרים שיכולים לעלות. בדיוק, בגלל שאין נגישות, אז אני בעצם נמנעת מלשים דברים למעלה. כי למשל תמר, היו עוד ציורים שיכולנו גם לשים למעלה. אבל אמרתי לה, תמר, האוכלוסייה פה בממוצע תהיה בגיל 80, איך אני אעלה אותם למעלה? את השיפוץ הזה, מי עשה? מועצה לשימור אתרים. החלון הזה במקור? הם בוודאי משפצים, אבל תעמוד בתור. טוב, חבר'ה, אני חושב ש... כשראשוני המתיישבים היו צריכים בית לגור בו, אז איפה הם יגורו? הפך הטורקי לא מרשה לבנות במושבה שלנו בתים, ולכן הם בנו קזרמה. הסברת להם מה זה קזרמה? וגם מאיפה זה בא ובלה בלה בלה? אוקיי. אז קזרמה זה למעשה משהו שהם הכירו את הקסרקטינים ברוסיה, שזה היה בתים של הצבא, בתים של החיילים, של הצבא. ובעצם הפירוש הוא קזה ארמי, זה הבית של הצבא. עכשיו, כשהם הגיעו לכאן, כל מה שהם הכירו זה קזרמות. חוץ מהבתים הראויים שלהם, שזה פעם תבואו לבקר במוזיאון, אני אספר לכם. אז הם בעצם היו צריכים מקום לגור בו. עכשיו שתבינו, בנו ארבע קזרמות. אחת, שאנחנו נמצאים בה כרגע,
שתיים בצד ימין, ושתיים ממול. עכשיו, הקזרמה הזאת... למה האוטומנים באמת לא התנגדו לזה? סליחה? הם כן התנגדו, הם מאוד התנגדו, והפכה הטורקי הגיע למושבה, ופתאום הוא רואה מבנים כאלה מפוארים, כאילו, שאל אותם מה זה, אז הוא אמר, מה זה, אנחנו חקלאים, אנחנו צריכים מקום, לשים פירות, לשים עיזים, תרנגולות, לול תרנגולות, הראית להם, יש לנו לול תרנגולות מאותם ימים, אז רגע, אז מה פתאום אתם בונים? אבל זה לחיות. אז אתה מסתכל, הוא היה מאוד אינטליגנטי כנראה, והוא אומר, רגע, ואיך החיות יעלו למעלה? אז אמרו, לא ירצו יעלו, לא ירצו לא יעלו. בקיצור, הם חיו למעלה והם חיו שם עם המשפחות, כי אחרי שנה הביאו להם את הנשים ואת הילדים, ושם הממוצע הילדים היה עשרה בערך. עשרה, כן. הגיעו מספרים, עשרה. אתה 11 והגיעו בצד. לא, זה גם למעלה היה האוכל של ה... למעלה היה... הם הציגו, לא, אבל הם הציגו לו שלמעלה זה האוכל של הבהמות. כן. בקיצור, הם יצאו מזה בשלום, וככה בנו אבא. אבל אין מיטות. יופי, תודה רבה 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 ליד. תודה רבה. תודה רבה. כן, אנחנו הולכים למוכניות.